שלום לכל הצופות והצופים, משה דהילק גזעלי נמצא אתכם בסרטון יומי, אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ, והיום אנחנו נעשה השוואה, שחשבתי שהיא השוואה הגיונית. בין הטסלה מודל שלוש סטנדרד ריינג' לבין ה-BYD אוטו שלוש אחרי כל ההופלה וההייפ וההתרגשות של ההשקה של BYD שהאתר שלו, האתר שלו נפתח בארץ להזמנות ולמה שנקרא קונפיגורציה, תכף נעבור על זה האתר הזה נפתח ועכשיו אנחנו מוכנים לראות מה קורה עכשיו אני כמו שאתם ידעתם אני צפיתי בכל הסרטונים של ה-BYD, ה-review של ה-BYD שנעשו בארץ, וגם באוסטרליה ששם הוא נמצא, אני ראיתי כל מיני סרטונים והשוואות, ויש דעות לכאן ולכאן. אז אני אוהב ללכת לפי מה שהיצרן אומר, לא תמיד הטסטר, זה שבוחן את הרכב, הוא לא רוצה להגיד לא אובייקטיבי, אבל תלוי בתנאים, תלוי בזה, תלוי בכל מיני משתנים. אז בואו נראה מה הם אומרים. יש יתרונות לכאן ולכאן, כמובן שזה טוב שיש אפשרויות לרכבים חשמליים, ובואו נראה למי יש אה, את היתרון באיזה תחומים, וההחלטה כמובן היא שלכם. אז אנחנו נעבור מיד לאתר של BOD ושל טסלה מודל 3, סטנדרנד ריינג'. פה יש לנו 420 קילומטר טווח, 204 כוחות סוס ו7.3 שניות. אם נעבור לאתר של טסלה, הסטנדרט שאנחנו רוצים לשפוש לנו 491 עכשיו זה לפי ה-WLTP בשניהם שאני תמיד בספק גדול על הטווח שלהם אבל לא משנה זה מה שיש נעבוד עם זה מהירות מרבית 225 קמ"ש 0 עד 100, 6.1. דרך אגב, הכוחות סוס של הטסלה מודל 3 סטנדרט זה 271 כוחות סוס, אני לא חשבתי, לא, לא ראיתי את זה שזה מצוין. עכשיו בואו נסתכל פה, הנה הנה, זה מאוד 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 חשוב. המועד האספקה המשוער זה ינואר עד מרץ 2023. אם נעבור לכאן, ל-BYD, אתם תראו שזה מועד האספקה נובמבר, אבל... יש פה איזה כוכבית שאני קראתי אותה, הנה היא, כמות הרכבים המוצעת באתר מוגבלת, השלמת ההזמנה כרוכה בתשלום המקדמה וחתימה על, ההס... על הסכם ההזמנה, ייתכן הבדל בין גוון לצבע הנראה כאן לבין גוון הרכב, בפועל ניתן להתרשם מהרכב באולמות התעסוקה של החברה, התיאור, המידע, הנתונים והתמונות המובאים כאן נכונים ליום פרסומים... פרסומם וייתכנו בהם שינויים לרבות שינויים הנעשים על ידי היבואן ו/או היצרן מעת לעת, בין היתר <laughs> לצורך יבוא הרכבים וה המפרד המחייב הוא המפרד שבהסכם, שבהסכם הזמנת הרכב שנחתם על ידי הלקוח, יש לנו הזמנה של אלפיים שקל הזמנה, יש גם אפשרות, ל, יש מדיניות ביטולים, אני קראתי אותה, זה מגילת אסתר, אבל בטסלה מודל שלוש, אם אתם רוצים להזמין כמו שאם בואו נמשיך לתשלום ונראה מה הם אומרים אם אתם רוצים להזמין יש לכם תשלום להם הוא רק אלף שקלים אוקיי it's not to bad כמעט אותו דבר אז זה לא זה ממש לא נורא אז בואו נחזור לטסט למודל שלוש ובואו נחזור להזמנה שיש לנו כאן, אז כמו שדיברנו, אנחנו בסטנדרט ריידג' אוקיי, אז עכשיו בואו נלך לכאן ובואו נראה את הדבר השני שהוא המאוד חשוב, אנחנו פה בחרנו את הדיזיין כמו שאמרתי, 165 אלף שקלים 527, זה כולל מעם ואגרת רישוי שזה מחיר מצוין, פה הניצחון הוא בנוקאאוט של האוטו 3, מפני שהמחיר של טסה זה 235 אלף 408 שהוא כולל מיסים, נע, המחיר שלה הוא קצת פחות מ-180 אלף שקלים, אבל אם תוסיפו את המחיר אז, אז, אז כמובן שאוטו שלוש הרבה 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 יותר זול אבל יש הרבה הרבה משתנים אחרים עכשיו אני רק רוצה להגיד לכם בואו נחזור לכוכבית הגדולה הזאת אנחנו אני יודע שמאות אוטו שלוש הגיעו לישראל ויש אספקה כמעט מובטחת עד לשנה הזאת שנה הבאה we'll see what happens, שנה הבאה, we'll see what happens. פה אנחנו רואים שהמוד ההספקה הוא ינואר עד מרץ, אם תרצו את הפרפורמנט שהוא הרבה הרבה יותר יקר, כמעט 300 אלף שקל, תוכלו לקבל אותו בנובמבר-דצמבר. אבל זה לא, לא בזה אנחנו עוסקים, וזה לא השוואה פיירת אה, לגמרי. אוקיי, עכשיו בואו נלך קצת ליותר פרטים. כמובן העיצוב הפנים. את המסך, המסך האמצעי כמו שאנחנו מכירים ברכבי הטסלה, המסך המלבני האמצעי, פחות או יותר אותו דבר, המסך הזה הוא מסתובב שזה גימיק מטופש, בדדס אוקיי, העיצוב, פה יש הבדל עצום, הבדל שמיים וארץ, וזה בזה, זה רכב הרצ'בק אוקיי? <אס Parce> okay, רכב האג'בק הוא רכב מאוד מאוד חביב עליי, מפני שאפשר לעשות את זה, לפתוח את הדלת החמישית ולהכניס הרבה יותר דברים. בטסלה מודל שלוש, כמו שאתם יודעים, זה לא האג'בק, זה רכב סדן, והקיבולת שלו, בואו נעבור למפרט, הקיבולת שלו היא 649 ליטר למטען, שזה מאוד מאוד עצום, זה ממש ממש עצום, אבל זה סדן וזה לא האג'בק. שפה יש, יש הבדל, אני אוהב את זה, אבל זה, זה לא אומר שאני הולך לקנות BYD, אבל זה המראה, כמו שאני אמרתי בהרבה סרטונים, המראה הוא מראה לא רכב חשמלי אי, אוקיי? מראה רכב, הנה הוא, זה ניס קאר, כמו וולבו הישנה, אבל זה לא רכב עם אווירודינמיקה חשמלית, כמו שאתם רואים ברכבי הטסלה. בואו נעבור, אני רוצה לתקן את זה. אנחנו נעבור ל-18 אינץ', כי אלה הצמיגים, שהגלגלים שיש ב byd אני רוצה שנשאר. חישוק של 18 אינץ', אז אנחנו נישאר באותו, באותו מתכונת, אז פה המחיר הוא 225,196, כולל, כולל הכל, עם החישוק של ה-18 אינץ'. פה אין הבדל בצבעים, אני עשיתי כל מיני אופציות, אין הבדל בצבעים. יכולים לקנות את הצבע האדום. או את הצבע האפור הזה, או את הצבע הלבן, וזה ללא שינוי, ללא שינוי במחיר, שזה טוב. הבפנים, המושבים בפנים מאוד מאוד יפים, if you like it, מאוד מאוד יפים, מאוד מאוד עתידניים, אבל הבפנים הוא מאוד מאוד קיצ'י, מאוד מאוד עסוק, מאוד מאוד מבולבל, בהשוואה לטסטה מודל שלוש שאנחנו אוהבים. שלה יש את העיצוב הנקי, הנקי ביותר. אה, אז בואו נמשיך כאן, נראה אם אנחנו... זה, הנה העיצוב הפנים, כמו שאתם רואים, עשינו על זה סרטון. It, you know, it's, it's great, it's great. עכשיו, בואו נדבר על ה... על הפיל, על הפיל בחדר, וזה הטווח. בואו נחזור לטווח. פה הם אומרים 420 קילומטר, ופה הם, טסלה זה 491 קילומטר, אבל זה לא הסיפור. הסיפור הוא כמובן הדווח האמיתי. והיעילות של הטסלה היא 95%, ואני עשיתי עשרות ניס... ניסויים. עשיתי סרטון על זה לפני כמה ימים, על הטסלה מודל Y, שזה רבע הרבה יותר גדול. וה-491 ייקחו 95%, כלומר 95 קילומטר בטווח האמיתי, לעומת הדווח, מה שאתם... רואים. לא ב-BYD. לא I'm sorry. לא ב-BYD. הניסיון האחרון שכלכליסט עשו קיבל 300 קילומטר בלבד, שזה 71 אחוזים לעומת מה שאתם רואים. So, הוא לא, לא שם. עוד עוד יתרון עצום שיש לטסלה על ה-BYD, והנה הוא. וזהו כמובן הטענה, המהירות הטעינה פה היא בסך הכל, בסך הכל 88 קילוואט, בתנאים אופטימליים, שזה פה הם אומרים 30 דקות I don't think so, I don't think so. בטסלה, כמו שאתם יודעים, המהירות, הטענה היא... עם מהירות הטענה של 175 קילוואט בסופרצ'ארג'רים. 175 קילוואט בסופרצ'ארג'רים, שזה פשוט פנטסטי ויוצא מן הכלל, לא רק בפריסה של הסופרצ'ארג'רים, אבל גם במהירות הטעינה, שזה משנה משחק המהירות הטעינה. זה, זה ממש, זה פי שתיים, יותר מפי שתיים. אוקיי, כאן יש לנו את האחריות, ארבע שנים או שמונים אלף קילומטר. מה שבמוקדם והסוללה ויחידת ההנאה זה המנוע, המנוע המנועים, שמונה שנים או 160 אלף קילומטר, זה היה פעם יותר, אבל דעת זה אוקיי. עכשיו מה יש לנו פה עוד שאין את זה ב-BYD, וזה כל הסוויטה של האוטופיילוט, נכון שזה מאוד מאוד יקר, ה האיננסו, קודם כל כולם מגיעים עם אוטופיילוט. הרגיל, כולם מגיעים עם אוטו פיילט, כל הרכיבי טסלה בלי, בלי יוצא מן הכלל, שזה ניווט, מעבר מנתיב לנתיב, סליחה ניווט ושמירת מרחק, אין הטוטו פיילט יש לו את המעבר מנתיב לנתיב, אוטו פארק, סאמון וסמארט סאמון, עכשיו זה אופציה מאוד יקרה של 19 אלף שקל לפני מעם, הפול סלד דרב שאני לא ממליץ עליו כי אין, כי אין ביותר מדי הערך, מה ששם יש גם פה, מה שיהיה כאן זה אולי יהיה בעתיד, אבל זה בעתיד הרחוק להם וזה מחיר פשוט מטורף, 37,500 לפני מע"מ, על זה אני לא ממליץ, אבל יש את זה, כל הבטיחות, כל הסוויטה של הבטיחות, של הטסטות, לעומת ה-BYD, אין לה אח ורע, אין לה, אין השוואה, ה-BYD, אחרי שאמרנו את כל זה, ל-BYD באמת יש אה, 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 בטיחות מאוד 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 אה, מצוינת, אני לא אומר שזה רכב לא בטוח, ממש לא, אה, לא נערכו אה, מבחני ריסוק דתיינו, אני לא חושב שנבחנו, שנבח... נעשו מבחני ריסוק, אבל אין ספק שכל שה... מערך הבטיחות של ה-BYD הוא סביר פלוס ו... ואפילו יותר. נוחות כמובן, כמו שדיברנו, חשנים ותאורה, כל זה, הכל מפורט באתר ב... של BYD. אז הייתי אומר שהניצחון הגדול של BYD זה המחיר כמובן, ה... היקר ביותר 165 אלף פלוס, לעומת הטסטה כמובן שזה כמו שאמרנו, 225 אלף פלוס, כמעט 226 אלף, המהירות הטעינה, טסלה, there's no competition בכלל, העיצוב האווירודינמיקה, אני חושב שטסלה זה, אין ספק שהיא beautiful, הרבה יותר מרוצבת, אני מאוד אוהב את הטעם איתן של B UID, מאוד. מאוד מאוד מאוד, אני, אני אוהב האץ' מאוד מאוד אוהב האץ' זה מאוד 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 יפה וכמובן הטווח האמיתי שזה באמת ה-Money, where is the money? בטווח האמיתי, עזבו את זה, זה, לא, זה לא, לא כל כך משנה אם זה 491 לעומת 420 כמו שBYD אומרת אבל פה <אנ> אין ספק שכל הנושא של היעילות, תמיד ה... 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 היתרון הוא של טסלה. אני רוצה להגיד לכם כמה מילות סיכום, ואני מאוד ממליץ שתיקחו אותם ברצינות. אני טוען דבר פשוט, נכון שהגיע משלוח גדול של רכבי ביוואדי לארץ, זה נכון, אין, אין פה ספק, אבל אני מסתכל על הארוך, ואני אומר לכם, היום הסרטון הזה יוצא ביום ראשון, ואולי בזמן שהסרטון הזה יצא, אנחנו נדע את המסירות של רכבי טסלה. לרבעון השלישי, הקונסנזוס הוא בין 340 ל-380 אלף. הצפי לרבעון האחרון ב-2022 זה כמעט חצי מיליון, שזה יוביל את טסלה ל-1.4 מיליון רכבים חשמליים טהורים, לא רכבים New Energy, מה שBYD אומרת, שזה, שזה גם רכבים חשמליים וגם רכבים של פלאגים. אז אני אומר לטווח הארוך, היצורה, בו, היכולת ייצור של טסלה של רכבים חשמליים טהורים היא מעל כולם ב-10-20 דרגות, אוקיי? שנה הבאה טסלה תייצר קרוב ל-2 מיליון רכבים, אם לא יותר. אז מה שאני אומר, זה שיש אספקה עכשיו, זה עדיין לא אומר שזה מבטיח שאתה תקבל את מה שאתה רוצה ומה שאתה בוחר אה, בעוד שלושה חודשים, בשנה הבאה, אי אפשר לדעת את זה. ש... מה שקשור בטסלה זה אבסולוטה אתה תקבל את זה, אולי אתה סך הכל צריך לחכות, אבל זה מה שטסלה עושה בלבד. עכשיו עוד דבר, מבחינת הספקה היתרון של טסלה הוא מעל כולם, אין, אין שום ספק. עוד דבר, מאוד אה, מדאיג אותי לפעמים כשאני רואה אה, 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 מהירות טעינה מהירה שהיא פחות מ-125 קילוואט. זה מאוד מטריד אותי. אני יודע שגם מג'ילי יש לה 75 נדמה לי, וה-BYD 88. הטסלה זה 175 של הסטנדרד ריינג' קילוואט ו-250 של המודלים האחרים. אז זה תמיד מראים לי איזה חשש לגבי הק... מערכת הקירור של הבטריה. ואם המערכת הקירור של הבטריה היא לא טובה ולא יעילה, כמו שהיה לה ניסן ליף פעם, אז היא נשחקת בצורה מטורפת. רכבי טסלה, המערכת הקירור של רכבי טסלה נותנים לבטריה של היתרון. של לונג'ביטי, לונג'ביטי זה שהיא נשארת להמון המון המון זמן. אז אגן, זאת החלטה שלכם, במחיר אין פה שום ספק שלביו-איי-די יש uh, יתרון עצום, לדעתי כל מה שקשור לבטיחות וטכנולוגיה, טסלה שמה את כולם בכיס הקטן, אבל אגן, it's a good option. ומה שתבחרו זה יהיה, רעיון, זה יהיה טוב בשבילכם. תודה ובהצלחה, וניפגש מחר.